קיצור, מחפשים פה עובדים או לא? מחפשים עבודה. איך קוראים לה? בוא תציע, נראה מי ת... יכול להשאיר קורות חיים פחות? נעבור עליהם. מחפשים פה עובדים? אבל אם כן, כאילו, אז תשאיר לה ש... תעברי על זה קצת, תראי אם זה מתאים לך. יוסי עם הפלטנים. כן, זה כאילו הכינוי. מי זה? אתה גר בקריית שמונה? כן. קריות. קריות. אתה רציני גר בקריית שמונה? לא, רחוב קריית שמונה. איזה קריות? מוצקין. כן, מה איתך? וואלה, הכל בסדר שבוע. כן, הצלחה שיהיה. אני שואלת חמת גדר, יש דבר כזה? ליד קריית שמונה. מפריע הקטע עם הצבא שלא רציתי להתגייס, שזה לא בעייתי בעיקרון. להגיד לך? כן, כאילו מבחינתך, כאילו את זאת שתקבלי אותי בסוף. אמיתי. כן, כאילו הייתי אמיתי, אמרתי, אני לא אשקר, אני אגיד, אני סטודנט ויש לי תואר וכל הדברים האלה. עם קורות חיים כאלה אף אחד לא ייקח אותך לעבודה. זה כאילו האמת. מה, הוא ישקר? לא, זה אמת, אבל לרשום להתגייס, ניסיתי בעל כורחי להתגייס, זה פרט שולי, ממש לא, שולי. להשתמט, לא להתגייס. את לא ניסיתי קוראת. להשתמש, אבל גויסתי בעל כורחי לצבא הכיבוש, זה ממש פרט שאתה יכול לחסוך. פציפיסט, אבל רגע, אבל אם... לא, אני אומרת לך תכלס. לא, אתה לא בואי, יודע. תני לו טיפים, הוא לא יודע, הוא עוד לא עושה. אבל בעיקרון בעיתונות. עוד פעם, פוטרתי כי הייתי חשוד בגניבה. אבל זה לא יצא, תקראי מה רשום, אבל זה לא הייתי, זה היה חסן. ואם זה היה חסן, אני הייתי מעורב. הוא היה עובד איתי באמת. את יכולה לראות פה, הנה, מרץ 2011, אפריל 2011, פתחתי חברת תקשורת שקוראים לה תפוח, אבל היא נסגרה עקב אני לא אקח שקורות חיים מהלו. כי אני אגיד לך למה, כי אתה עושה בדיחה. ואנחנו לא מחפשים אנשים שעושים בדיחה, אנחנו מחפשים אנשים רציניים לעבודה. מה אני צריך לשנות למשל? לשנות הרבה דברים. דבר ראשון, את הגישה. ודבר שני, פוטרתי. פוטרתי? לא, אז בוא תעשה, בוא אני אעזור לך. תעזרי לו, צריך עזרה. בוא נעבור אחד, תגידי מה לא בסדר. זה מה שאני אמרתי לך, לא צריך לרשום את זה. אבל למה? אבל זה אמת. כי בסדר, אבל אבל שנייה, רגע, אז נגיד הייתי ניסית רושם. לשחרר את גלעד שליט? תראי, הבן אדם עשה מצווה, מצווה לעם היהודי. בים? מי יכול לקבל אותך עם דבר כזה? את ישר שוללת בתקופה הזאת. ידע נרחב בהכנת ראשים לנביא. את יודעת איזה בעיטה שלו בשמאל? את ראית? זה נורא די, מצחיק די, תפסיק והכל, אותנו. אבל אם הכל אתה רשום. שונא את הקורות חיים שלך, שנייה, אני אסביר. אתה- הנה, למה זה מצחיק פשוט? את עושה מזה צחוק מהחיים שלי, וזה לא יפה. אני לא עושה צחוק, אתה עושה צחוק. הבן אדם משקיע את כל חייו. דבר ראשון, תקשיב. מי אפריל 2011? די, לירן, תן לו, הבן אדם צריך להתפרנס. תקשיב, אני באמצע העבודה ואני לא אעשה איתך עכשיו קורות חיים. לא, שנייה, תודה. תוספות, הרבה זיתים, פטרי טוסינת מוצרלה. אף אחד לא ייקח אותך לעבודה. באו אנשים, אמרו לו, תרשום תוספות של הקורות חיים. זה מה שהוא חשב. תודה.